Shalom, shalom. על מה זה לכולם, ויולדת בהם, וקראתם שמו,
עמנואל, אלוהים איתנו. הללויה. אז אלוהים איתנו, וכל התנ"ך נכון, כל מילה ומילה שכתובה נכונה, והוא כל כך אוהב אותנו, שהוא נתן לנו מושיע, ואנחנו רק צריכים לפתוח את הלב שלנו, חוקר לב וכליות, יודע הכל עלינו. אהבת חינם זה מעולה, אבל רק כפרה, רק קורבן ממנו יכול להביא אותנו אליו, כי אנחנו אנשים חוטאים, אנחנו מאדם וחווה, והחטא נמצא בכל האנושות, אבל דרך הכפרה היחידה, בנו היחידו שמת עבורנו על הצלב, הוא היחיד שאפשר להיוושע דרכו. הללויה. Airport, young folks. Yeah. Yeah. Love you.